אני הייתי בגדוד השני והתשיעי של הפלמ"ח, מפברואר 48 עד ששוחררתי לאוקטובר 49. אני מחלק את התקופה האמורה לשלושה חלקים. הקרבות או ההתנגשויות עם המקומיים עד שהצבא המצרי הגיע, זאת אומרת אפריל-מאי 48, וזה היה מבחינת הנכבה, זה היה התקופה הכי משמעותית, כן? ושבהתחלה אנחנו נסענו בליווי שיירות מרחובות עיראק, סודאן, קאוקבה, ברר עד לנרעם, ששם זה היה המרכז של הפלוגה שלנו. ולאחר מכן הם שמו בברר, בברר נהייתה שם קבוצת ערבים מאורגנת והם לא נתנו לעבור, אז נסענו מ על יד אשדוד, איפה שהיה הזדוד, מגדל, ברברה, בג'ורג'יה, עד ליד מרדכי, ומשם נסענו לנירם. זה היו שני הדרכים עד שהצבא המצרי הגיע. כשהצבא המצרי הגיע, זה היה מצב אחר לגמרי. הצבא המצרי הגיע כאשר אנחנו חיסלנו את כל ההתנגדויות של הערבים, שהם לא היו מי יודע מה. אפשר לחשוב שהם נלחמו עם הפלסטינים. לא היו קרבות, כמעט שלא היה. בברר היה קרב, פה ושם היו קרבות. יותר צפונה. אבל קרבות גדולים לא היו. למה? מפני שהם לא היו בעלי כושר צבאי. הם לא היו מאורגנים. בריחת הכפריים, וזה אני מבין הנושא העיקרי כאן, היה בהדרגה. אני יודע רק מכביש עיראק סוידן, מג'דל, עד עיראק אל מנשיה, מה שזה. בצד השני, הצפוני, היו גבעתי, כן? ואנחנו היינו, החטיבה שלנו הייתה דרומה יותר. כך שמה שהיה מעל זה, אני לא יודע איך הם גורשו הכפריים, בג'וליס, במסמיה, אין לי מושג. שום מלחמה לא מעניינת, אלא מוראות המלחמה, הן מעניינות, כן? מה קורה במלחמה, מה קורה לתושבים, מה קורה לעם שלא נלחם, כן? הדברים הנוראים שבמלחמה הם יותר גרועים מהמלחמה הרבה פעמים. הדברים יותר גרועים, זאת אומרת, כשנשים נהרגות, ילדים הורגים, כל הזוועות מסביב למלחמה, לא לקרב, הם יותר גרועים מה שהקרבות. זה נקרא מוראות בעברית. לא מוראות, אלא מוראות המלחמה. דברים הנוראים של המלחמה. מכל הכפרים הערבים, אף אחד מהם לא נלחם. כמעט. באו כל מיני קבוצות מעזה. הם עצמם, הם היו כל כך עניים, כל כך מסכנים, שהם לא היה להם, גם נשק לא היה להם. מי נתן להם נשק? היו להם קרחדנים בתקופת הטורקים אולי. הבריחה של התושבים התחילה כשאנחנו התחלנו לנקות את המסלולים האלה של ליווי השיירות. ואז התחלנו לגרש את הכפריים. ובסוף הם ברחו לבד. הם לא חשבו שהם בורחים להרבה זמן, הם לא חשבו שהם לא יחזרו, אף אחד גם לא העלה על דעתו, שעם שלם לא יחזור, כן? אנחנו גירשנו קודם את זה, ואחר כך התחיל להתפשט לצדדים. לנאג', לסומסום, וזה כבר היה שלב יותר מאוחר. בצפון כן היו קרבות לגבעתי, לנו לא היו קרבות. כן? אנחנו הסתדרנו איתם. כפר אחד נשאר, וזה אני מוכרח לציין, בין דורות לנרעם, זה כפר הודג'. הם לא ברחו ולא גירשנו אותם. אני הייתי חייל שלא ידעתי שום דבר, כן? אבל כנראה היה הסכם בין ברמה היותר גבוהה שאת הודג' בהודג' לא נוגעים. ועד כל זמן שאני הייתי בנגב, אותם לא גירשו. והם חיו שם בשקט. זה היה כפר גדול, כפר רציני, והם חיו שם. כשאני נכנסתי פעם ראשונה לקאוקב, ולברר, לא ראיתי עוני כזה, לא היה כלום. לא ראית ולא כלום, היו מדפים מקש,
ובוץ, הבתים היו מבוץ וקש. זה היה דבר נורא ואיום. הדבר היחיד שקרה להם זה האסון של הנכבה בתש"ח. כיוון שאנחנו לא באנו לקחת את המיסים שלהם, אלא אנחנו באנו לרשת את הארץ מידי זרים. זה היה הבסיס של החשיבה שלנו, לרשת את הארץ. ואנחנו ירשנו את הארץ, ומי שיורש את הארץ מנשל אחרים. ולכן לא החזרנו אותם. זה היה בכל מקום, גם בדרום וגם בצפון, בכל מקום. זו הנקודה הכי חשובה. אבל הארץ לא הייתה ריקה, כמו שסיפרו לי בילדותי. כן? בילדותנו סיפרו לנו כל מיני סיפורים, כל מיני מעשיות. הארץ לא הייתה ריקה אף פעם. אני יודע שאני חייתי עם הערבים, אני יודע שהיא לא הייתה ריקה. אני בתקופה היא לא ראיתי בזה שום דבר רע. כמו שכולם חונכו, גם אני חונכתי לזה. ואני מיליתי את זה בנאמנות, ואם אמרו לי לעשות דברים שאני לא רוצה להזכיר אותם, עשיתי אותם בלי לפקפק בכלל. בלי לחשוב פעמיים. עכשיו אני, לא עכשיו, כבר 50-60 שנה, שאני אוכל את עצמי. אבל מה שנעשה, נעשה. זה נעשה בפקודה. ולזה אני לא אכנס, זה לא דברים ש... אתה תחזור לספר בפירוט על מה שהיה בכפרים, או אפשר לשאול אותך על זה עכשיו? לא, אין לי מה לספר מה היה בכפרים, לא היה שם כלום. כי אני אגיד לך, לא מה שהיה מבחינת מה שמצאתם. אני חושב, עיקר החשיבות של המפגש הזה, זה בדיוק שתספר בפרטים את מה שאתה ראית והשתתפת. אז למשל בברר, כשהזכרת מה שהיה בברר. היה קרב, והייתה שחיטה. אז אם אתה יכול להגיד קצת מה היה... לא, אני לא רוצה להיכנס לדברים האלה, עזוב אותי. זה לא דברים שנכנסים אליהם. למה? מפני שאני עשיתי את זה. סיבה? אבל אז, אני לא באתי לספר על הקרבות כאן. זה לא מעניין אף אחד. אני באתי לספר על האנשים האלה שברחו ולא חזרו לאדמתם. כן? שזה פעם ראשונה בהיסטוריה של אלפי שנים שככה הכפרים האלה נעלמו. באותה תקופה, מחוץ לאודג' לא היה ערבי אחד. בכל האזור הזה שהוא מסומן במפה. מה זאת התקופה הזה שנים? יולי 48, עד ההפוגה הראשונה. עד ההפוגה הראשונה לא היו יותר ערבים בסביבה. וגם אז, עד אז הם ברחו בחלקם, חלק גירשנו, ירינו, והם ברחו לעזה. היו צריכים כיתה כאן, כיתה שכאן, כיתה שם, יורים באוויר אפילו לא עליהם, או עליהם, והם היו בורחים כבר. הם לא היה להם מה להתגונן. הם ידעו שהם צריכים להגיע לעזה, והם ידעו את הכיוונים יותר טוב מאיתנו. ביום האחרון של ההפוגה, באו ואמרו לנו שהמצרים החדירו לקאופחה ולמוחרקה תותחים של 20 מילימטר, ומחר הם יפעלו איתם. ואנחנו צריכים להשמיד את הכפרים האלה. ונסענו לשם, והגברים ברחו, זה היה הנוהג. הגברים היו ברוכים קודם, משאירים את הנשים ואת הילדים, ואז היינו מגרשים אותם, כן? וככה היה בקאופחה. הקפנו את הכפר, התחלנו לראות באוויר, וכולם התחילו לצבוח, כן? וגירשנו אותם. הנשים והילדים הלכו לעזה. המנטליות שלהם הייתה שמי שיעיז, יהרגו אותו כה וכה. גם הם היו עושים את זה, אם היה הפוך. זה לא צדיקים. זה תרבות של עם, שכך זה היה כל הדורות. מי שהתנגד, הרגו אותו בחרב או בירי. זה לא דבר נדיר. הכפרים האלה היו בעורף שלנו, כן? ומבחינה צבאית זה היה בזה היגיון. אף אחד לא ידע מה. זה שלא מצאנו שם שום תותח, זה ברור. אבל עכשיו זה נהיה שטח חלק, שטח פתוח, שניתן לתמרן בו. אנחנו לא נכנסנו לכפרים כדי להישאר שם, אלא כדי לגרש אותם. עד הבוקר לא היה אף אחד שם. שרפנו להם את הבתים עם... בתי הגגות הקש האלה. הכפר היחיד שאמרתי לכם, הודג', שנשאר שלם וזה.
אני אחרי כמה שנים הייתי וראיתי, עברתי שם, ואמרתי, כאן היה כפר הודג'. אז אמרו, היה. זה היה ואדי יפהפה, ירוק כזה, יוצא דופן. אז אמרתי, מה קרה? אמרו, גירשו אותם יחד עם ערביי אשקלון. ב-51, המפקד הגדול של צה"ל, דיין, החליט ש2,000 ערביי אשקלון שנשארו, הוא מסלק אותם, וסילק אותם לעזה, וגם את הודג' הוא סילק. זה היו כפרים שלווים ושקטים, כן? שהגיע להם להישאר על אדמתם, כמו שהם היו 5,000 שנה קודם. אנשים שהיו בעזה, היו, רצו לחזור לכפרים. הם היו בלילה חוזרים, והם היו עושים שני דברים. ראשית, הייתה חקלאות מיוחדת בחולות, יותר לכיוון צפון, הגפנים היו מלבלבות, ואז היה צריך לגזום אותם ולעשות... אז הם היו באים לשם. בלילה, כן, הם לא ידעו שהם לא יחזרו לעולם ועד. ואנחנו חיכינו להם, זה היה בלתי אפשרי לאפשר להם להסתובב שם. אז אנחנו חיכינו להם, ואנחנו היינו צולפים והורגים אותם, מה זה? זה היה חלק מהדברים הנוראים, כן? אני ראיתי אחרי שבאתי בצפון, ראיתי כפרים שהכרתי אותם, הרוסים, כן? ואחרי כמה שנים גם עלו עם בולדוזרים כדי שלא יישאר כלום, ונטו עליהם עצים. זה היה אחר כך אבל. זה לא הייתה בעיה להרוס אותם, זה היה בתים מבוץ ומחיימה. מספיק היה שמשוריין יעבוד, ייתן לו מכה, כל הבניין מתמוטט, מה זה? הרסו כפרים שלמים, אני לא הייתי אז. במלחמה לא היה זמן לעשות בזה. אבל אחרי זה אמרו לי, מעניין יותר לדעת מה היה הסיבות לנקבה הזו. למה היסטורית? אף פעם לא גירשו אותם, ואנחנו כן גירשנו אותם. בגלל האידיאולוגיה הציונית. חד וחלק. אנחנו לרשת את הארץ. ממי יורשים? אם ארץ ריקה לא יורשים מאף אחד. הארץ לא הייתה ריקה, אז ירשנו אותה. כל המפקדים שלנו. הם גם לא ידעו, מי שקבע זה בדרגים הגבוהים, מה עושים ואיך. למה כל החברים שלך לא ראו את זה? למה אתה עם עוד כמה בודדים הגעתם למסקנות האלה? ואחרים לא. לי אין תשובה אחידה לזה. אני חושש שהתשובה האמיתית היא שהיללו אותנו כל כך, וכל אחד שהיה בפלמ"ח, חשב את עצמו לגיבור, גם אם הוא לא ראה אף אחד במלחמה, גם אם לא היה במלחמה. הייתה הללה של אנשי הפלמ"ח. כל הארץ עשתה את זה. והם השתקרו מזה. לי אין הסבר אחר. וכל השקפת עולמי, גם לגבי מה שקרה במלחמה, השתנתה לגמרי. ראיתי שזו הייתה הולכת שולל מקוונת של התנועה הציונית. והם עשו את זה בהצלחה, בהצלחה רבתי.